בוקר טוב, יום ראשון, כ"ז בסיוון. ואמרו, ויחד יתרו רב אמר שהעביר חרב חדה על צווארו, על בשרו. שמואל אמר שנעשה בשרו חידודים חידודים, ואמר רב, היינו דאמרין שגיורא עד 10 דרי, כלומר גר עד 10 דורות, לא תבזה ארמה בהפה, אל תבזה גויים בפניו. ומקשים העולם, איך מייתי רב חובתו לנפשו, לסייע מילתי דשמואל. הרי רב אמר שהפירוש הוא שהעביר חרב חדה על בשרו. ושמואל אמר הוא זה שנעשה בשרו חידודים חידודים. אז מה פתאום רב בא לחזק את דברי שמואל? זה רק קצת מוזר. ומלבד זה יש להבין על יתרו הצדיק שזכה שנכתב בתורה פרשת הקמת שופטים על ידו. זה אחד מגדולי צדיקי עולם. מי יכול שתיוחס לו פרשה בתורה, שיהיה לו חס וחלילה צער בשומעו כי קרה פורענות לצוררי ישראל, ולא משנאי השם אשנא. והכתוב אומר, ויחד יתרו על כל הטובה אשר עשה השם לעמו, ולא בשביל מה שקרה לפרעה למצרים. ותמוה, כאילו לי זה היינו אומרים ביישוב קושיית העולם הנעל. איך מייתי רב חוב לנפשי? בדרך פשוטה. כי כבר נחלקו חכמי ישראל בנידון שמועת יתרו, מה שמע? כל אחד ענה חלקו, זה אומר כך וזה אומר כך. והנה אם אז כבר שמע במפלת פרעה ומצרים וכל התלאות אשר מצאו, לא שייך לומר אחר כך בבואי משה כאשר שמע כן ממשה שנית, הרי הוא כבר נעשה בשרו חידודים בגין כך, הרי הוא כבר היה, כי זו הייתה כבר אבלות ישנה, הוא כבר ידע על כך מתמול של שום. אך אם לא שמע רק על קריאת ים סוף או מלחמת עמלק, שפיר יש לומר, אז בשהגיד לו משה כדברים האלה הראה לו. אך לכאורה מוכר שכבר היה יודע גם מזה קודם סיפור משה. שהרי לולי כן לא היה משה מגיד לו, מה עשתה משה יגיד לו כדי לעצבן אותו? כי הוא מדרך ארץ שלא יאמר אדם לחברו דבר שנפשו אגומה עליו. הוא כבר אמרו, אמרין שגיורא עד 10 דרי לא תבזה מה בהפה. אז מה, משה רבנו יעבור על זה? ולא היה משה עובר דרך ארץ והנימוס הנהוג, אלא על כוחך ודאי הוא כבר שמע. ולא חש משה לספר דברים כווייתם, מתחילה ועד סוף. וזהו מאמר רב לדחות דברי שמואל, היינו דאמרין שי, מוכח שכבר ידע, ואיך יהיה נעשה בשרו חידודים, ועל כוחך הפירוש שהעביר חרב חדה. כלומר, לולי שהיה כאן איזו נקודה נוספת, ודאי שהיינו אומרים שמה שרב אומר, שלא תבזה גיורא בהפה, לא תבזה ארמה, לא תבזה גוי בפני גר, זה ודאי ממרה שמחייבת שזה לא מה שמשה רבנו אמר לו. אבל אם בישוב הקושייה הנעל, יש לומר גם כן, דעוד יש להבין מה שאמרי אינשי, שקשה לגר עד 10 דורות לשמוע זילות עד גוי, ואם כן על כוחך צריך לומר, שעדיין אהבתם חקוקה בליבם. וחס וחלילה לומר כך על גרי אמת, שיהיה עדיין ליבם חלוק מישראל ולאוב גויים, וכל שכן עוד עד 10 דורות, וחלילה להוציא לעז על צדיקים הללו בעוזבם מקורם ודבקים ממקור מים חיים, וחובה עלינו לאהוב אותם בכל לב ונפש, והתורה הזהירה הרבה על אהבתם, והם בעצם אוהבים עדיין את הגויים יותר. אבל העניין כך, כבר כתב הרמב״ם לשבח לגר אשר בזמן הזה להיות שהגויים ממעלה עליונה, ואושר וכבוד איתם, ואנחנו דלים ודבויים וסחופים, עשוקים מכל עם, והם עוזבים הכל ומדבקים בישראל. הלא לזה יש לשבח ולאהוב, לומר אשרי זה שהכיר הבורא בעת כזאת. וכן אמר בועז לרות, שהייתה בת ביתו של עגלון המלך, והלכה לארץ ישראל ושם לקטה בתוך עניים ודלים שעורים. אמר תהי משכורתך שלמה, וכן זכתה שיצא ממנה זרע של שלד דוד. ולעומת זה מישראל במעלה עליונה וחשיבות וגויים בזויים ושפלים, אין כל כך מעלה ושבח לגר שבא להתגייר, כי לא כל כך רמה מעלתו עד שאמרו אין מקבלים גרים בימי דוד ושלמה. אם כן יש לומר, זה הפירוש. גיורא עד 10 דרה לא תבזה ארמה בהפה, שאם מבזה אותם לומר שהם בזויים והם לא עם ואין בהם מעלה וחוכמה וכדומה, אם כן, אין כל כך מעלה ושבח לגר שעזב אותם, הוא בחר בעם נבון וחכם, כי כך ראוי לכל בר דעת לבחור, ועל זה נפשו אגומה. ויותר נוח שישבח לגר אותם שהם בני מעלה, יותר טוב להגיד שהגויים הם מדהימים, ולא נהדר מהם כי הם הכרת דת האמת, ואתה הכרת את הבורא ועזבת את המקור, גדול הוא שכרו.
וזה הפירוש, לא טיב זה בהפה. לא בגלל שהוא אוהב אותם. לא לאהבת הגויים התקוע חס וחלילה בליבו. רק למעלתו. על ידי זה שאתה משבח את הגוי, אתה גורם לכך שהגר מבין שהוא יותר משובח. שלמרות שהגוי כל כך נחמד וטוב, בכל אופן הוא עזב אותם.